עוד הם ממשיכים ומענים אותי עם שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016 מאז הם מענים אותי ומתעללים בי להנאתם 24 שעות 7 ימים בשבוע כבר 6 וחצי שנים אותו דבר שאני יושן אני לא יושן שינה עמוקה ואין לי חלומות במקום זה יש לי זמזום בתוך המוח מאז שנת 2016 <סיע> ככה עד שהזמזום העיר אותי אני לא מתעורר לבד וככל שאני יושן יותר זמן, אז הזמזום נהיה עוצמתי ולאורך יותר הרבה זמן, אז אני צריך כל הזמן להיזהר, לא, אה, לפחד לישון. והשעה תשע וחצי, שלוש עשר בדצמבר אלפיים עשרים ושתיים, ערב יום רביעי, ממתי שהתעוררתי עד עכשיו, הם עושים לי דברים פוגעניים במוח, כל מיני זמזומים, זז, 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 כל מיני כאלה דברים, כולל עכשיו זמזום עוצמתי. בתוך המוח שאני בקושי שומע את הסביבה, אני רוצה לנוח, רוצה לישון, הם עונים ממני את הדברים האלה וגם דברים פשוטים שאני רוצה לעשות סתם כדי להעביר את הזמן להסתכל על סרטונים ביוטיוב או איזה משהו, בטיק טוק או באיזשהו משהו אז הם עושים עלי ניסויים בתוך המוח תוך כדי שאני, שאני צופה בסרטונים, עושים לי כל מיני זמזומים, כל מיני דברים ו... ומענים אותי, למעשה. בהמשך לכל מה שסיפרתי, מענים אותי עד עכשיו. כל הזמן זמזומים עוצמתיים בתוך המוח ללא הפסקה. <זזזזז> אפילו דקה אחת של שקט לא היה לי. בהמשך לכל מה שסיפרתי.